הכאב שלנו, של כולנו, הוא אמיתי. אנחנו בוכים על כל אבדה, ואמא זה אמא, ובן זה בן. אנחנו במלחמה, והיא קורית לא רק בעזה ובלבנון, אלא גם בתוך נפשם של הרבה ישראלים. כל חלקיק של אנושיות בתוכי זועק. אני לא הסכמתי לשלם את המחיר היום הזה, ואני לא רוצה שאף אחת משום צד תסכים לשלם אותו. הייאוש, העצב, האכזבה. זה קשה מדי. في 17 انخطفوا 4 من قرايبي وقتل قريب آخر. אין מרוויחים במלחמות. מלחמות רק מפסידים. בנובה, קולגה שלי איבדה את אחייניתה, ומשפחת דראושה, משפחתי, איבדה את בנה. הקולגה הפלסטינית שלנו איבדה לפחות 7 מבני משפחתה בעזה. ולעוד קולגה יש בן חייל שמשרת בעזה, שאת הפחד האימהי שלה אני רואה כל יום. בדיוק מהמקום הזה, המאוד מדמם וכואב, אם אנחנו כן מצליחים לפעול, אז זה פשוט מהפכה. מי שאומר לי שאני נאיבי, אני אומר לו שהייתי נאיבי עד 7/10. האמנתי שחומה תגן, החומה הייתה רק 200 מטר מהבית של ההורים שלי. האמנתי שפצצות יביאו שקט, והאמנתי שמלחמה תביא ביטחון, מה שנכשל כבר 75 שנה. מה יכולנו לעשות, תגיד לי. נולדתי ב-2002, אני לא זוכרת שום הנהגה אחרת ממה שיש לנו היום, ועכשיו כל החברים שלי בצבא ועושים מילואים. אנחנו המבוגרים חטאנו לכם בכך שלא עשינו מספיק כדי לדרוש שבמדינת ישראל יתקיימו צדק וחירות לכולם. חירבנו להן את הילדות האמיתית. אבל התעוררנו. זה הרגע הכי מתאים לדבר על שלום, מכיוון ששלום עושים אחרי מלחמות. אנחנו חברים, יש לנו תפקיד היסטורי. יש לנו תפקיד היסטורי, כי אנחנו היחידים שיש לנו את היכולת ולכן את האחריות לבנות את הרצון הפוליטי בתוך החברה שבאמת יכולה לשחרר אותנו. השחרור שלי כפלסטינית ושל העם שלי יהיה גם השחרור שלכם. הגיע הזמן הוא המאמץ להצמיח את הכוח מלמטה כדי לתת למנהיגות השראה. ולמה אני כל כך בטוחה וסומכת על היוזמה הזאת? כי זו פעם ראשונה ששמים את הערבייה בתוך לא הקבוצה של הערבים, אלא בתוך הקבוצה של הצעירים, כי אני צעירה בסופו של דבר. הארץ הזאת חשובה לי, ולכאן אני שייכת. ואני יודעת שגם חברותיי הפלסטיניות שייכות לפה. הן אוהבות את האדמה הזאת ומחוברות אליה, ממש כמוני. כמה עוד דם תוכל האדמה הזאת לספוג? תגידו לי, עוד כמה? גם בתוך כאב של גיא צל מוות אפשר לעשות בחירה. בחירה בחיים. המסע של הגיע הזמן מסמן עבורי קריאה לעצירת המלחמה. השבת החטופים הביתה, השבת העזתים הביתה, השבת החיים. אין לי מי לעשות שלום? הנה אני פה. הגיע הזמן. מספיק מלחמה. אלוהים קורא לעשות שלום. שלום זה ציווי יהודי. כשאנחנו מוותרים עליו, אנחנו מוותרים על עצמנו, גם על הזהות שלנו. אנחנו פה ההוכחה החיה ששני העמים כן יכולים. שאנחנו יחד, חזקים יחד, לא יכולים לייאש אותנו. נכון, ניסינו כבר לעשות שלום ולא היינו טובים בזה. אז מה? אנחנו גם לא כאלה מוצלחים בלעשות מלחמה, וזה לא מונע מאיתנו לנסות עוד אחת ועוד אחת. בתהליך ההשחתה שעשו לנו כאן, לקחו לנו מילה כל כך טובה ויפה, והפכו אותה למשהו שאסור לומר. What the fuck שלום? What the fuck מלחמה? להחזיר את המילה שלום זה הדבר הכי בסיסי שצריך להניח כאן. אם לא גומרים את המלחמה, המלחמה תגמור את כולנו. הגיע הזמן לנסות שוב שלום. אנחנו גאות להכריז על המؤتمר السلام الشعبي למסירת إجا الوقت. וכולם מוזמנות ומוזמנים. لأنه إجا הזמן.